19 עם אופציה להערכה יש לה גוף שמתאר את הרי שומרון וכל מה שנשאר לה מופקד בחיסכון מפני שהיא אומרת דבר פשוט אם ביחד אז רק לחול בפינה שממול עובר היא יודעת שאני בא לראות אותה ולא אחר שערה נופל הצד זה מראה נדיר ושתי נהה כחולות גומרות צדיר היא שומעת אמונים לעצמה ובר ויש לה סי אולימפי וסתם להיות לבד מפני שהיא אומרת דבר פשוט יודעת שאני בא לראות אותה ולא אחר איזה מגניב היה לי עליה הוא מחפש אותי בכל מקום בעיר שלא נגמרת וחבר שלו סיפר שהוא ראה אותי ממלצרת לבשתי גופייה והוא שאל את נופיה עניתי לא, אני לא פנויה והאמת היא ממהרת בגלל ההוא שרק פרח ולא סגר עליו את הדלת לבד הפך הרגל מישהו דופק אני נועלת מתקשר אני לא מתקשרת שמה דיסקים של כברת ויודעת שהוא בא לראות אותי ולא אחרת כי אמא זאת שהיא תמיד מעל לחול המצופה הטלוויזיה של ישראל 12